זהו סיפור על שייכות ועל בית. וכמו הרבה סיפורים, הוא מתחיל משאלה. איך אדם יכול להרגיש שייך למקום שהוא לא נולד בו? אבא שלי נולד במג'דל. אני נולדתי בנצרת, אני במשפחה היפה שלי. ואני כל הזמן שואלים אותי, השאלה הראשונה, מאיפה אתה? התשובה הראשונה, ממג'דל. וכזה כחבו אבי, פמה הזה נעם. جزاء وهذا الحب مني طاعه ومحبه ما شعر بذكره وان شاء الله كلكم تكبروا كدي اتعلمتم صف رابع بكيتا د ام فيصل لمده بمجدل يشوف فلسطيني شنهرس لدي الصبا ب 48 بالخربوطه وكا مجدل العمق سيپوريا شلو مفيين بسفري الهستوريا المملختيين يتكوا اتكال الصغير شلو يفسيق ليشول شؤلات انت لما طلعتي من المجدل قد ايه كان عمرك كان عمري 20 سنة وحامل بنت وماتت الله يرحمها لما طلعتي من المجادل كيف طلعتي؟ طعنا ماشي نركض والطيارة تضر ضربوا ابن خالتي ابن عمته كان في مستشفيات ودكاترة لا فيش مستشفيات الرهبات يعني بجيل اليوم للأسف ما فيش كتير وعي لكل شغلات اللي مرقوها أهلينا في السابق بتخيل هذا الإشي بخليهن يعرفوا إيش هويتهن منين هني جايين شو أصلهن لوين هني بنتمو لأنه إحنا موجودين بمحل اللي هو كتير بين فعمليا مهم إنه نحدد بالضبط إحنا شو لو بام كشه لنو الإسرائيليين لتفوس زوت אני לא מבין את הכמיהה של הפלסטינים לחזור לאדמות שהם מעולם לא חיו בהם, כתב לנו דורון בתגובה לכתבה קודמת. כשאני אומר לך מג'דל, אתה הרי לא נולדת שם, אז מה גורם לך להרגיש שייך? זה המולדת, זה האדמה, זה הסיפורים הקטנים של האנשים שחיו ביחד, הסכסוכים הקטנים, החתונות של האנשים, הסיפורי יום יום, שכל החברתי, כאילו זה חיים שלמים שהיו אנשים. ששמעת עליהם איך מה... אבא, סבא, סבתא, כל הזמן הם סיפרו על זה, וזה נכנס לבפנים. الفاشن كير اصلك يعني انت لما تعرف انه هون اصلك وهون جدودك وهون انت الارض هاي متشرش فيها ليش بدك تتركها يعني انت اصلا يجي حدا يطلعك من بيتك صح انت ما حدا طلعك صح اللي طلعوا هن اجدادك بس لنفرض شي يوم اجى حدا بده يطلعك بتكونش حابب انه الاجيال اللي وراك ياخذوا لك حقك اكيد بتكون ولا يلهن وكال يوتر ليزدهوت يم حلم של لينا لخזור لمجدل بخلوف 3 دورات يم يذخر بسيפור شونه على حلم اخر היהודים הגשימו את החלום של מאה דורות וחזרו לארץ מולדתם. יותר ויותר יהודים סרבו לקבל את הגלות כגזרת גורל. התקווה לחזור ולבנות את ירושלים הפכה משירה ותפילה למעשים ושליחות. עם 2000 שנה הזכירו שיש לנו ירושלים וזה, אנחנו 70 שנה מזכירים לילדים, אומרים, זה פה נולד סבא, פה הרסו את הכפר, פה הקימו מגדל העם. נראה שהשייכות לכפר ההיסטורי מתחזקת נוכח תחושת הפליטות והזרות בהווה. שמות המשפחה של פליטים עם ג'דל, החיים בירדן, לבנון או נצרת למשל, מזוהים עד היום עם אותו כפר היסטורי. شو اسم العائلات اللي كانوا؟ دار درباس ودار كسابري ودار النخاش ودار جبيل سمي. لا بعرف في دار واكد. دار واكد. احنا دار جبيل، احنا عائلتنا قليله بجدم يعني. قام السيپور هذا، الان شمتپزر، اخ شومر على ذاته، شلون مرجي شيخ لمكم شبو نولد ومبكش لعصمه بيت اخر. يذكر لي التسيپورين ششمتي من سابا شلي على خياف بغولا. ليش بتفكري انه اغلب اليهود ببلوش حكي العوده انا بفكرش هيك انا بتخيل لما في شرح مناسب وملائم وبالضبط ايش صار بتخيل انه الاشي انساني اكثر من بالعكس ممكن انه يتفهم بفكر انه يعني ممكن اكثر اشي بخوف اليهود اذا بيسمعوا بيقولوا انه لا اذا هن بيرجعوا هاي معناها انه احنا لازم كمان نتبع يعني شرط ممكن نعيش مع بعض عارف انه مش اشي عن جد هوين مش مفهوم ضمنا انه تيجي تحكي لنا الى كميه كبيره من الناس انه يلا ارجعوا على الارض وين بدهم يرجعوا ايش راح يكون في مدارس راح يكون في بنايات مين اللي راح يمول اسئله لجبهه الاופן البراكتي של شيبات הפליטים اخن خشובות אבל אולי כדאי להתחיל בשאלה ערכית. האם אנחנו מוכנים להכיר בכך ששני העמים שייכים לארץ הזאת ומגיע להם לחיות בה? הגיע הזמן לומר בקול ברור,
ארץ ישראל שייכת לעם ישראל. לגבי פלסטין, שכמו שאמרנו, אין אפילו פי בערבית, כך שהמונח המושאל הזה גם הוא שווה עיון. אין דבר כזה עם פלסטיני, נקודה. אין ולא היה. بتفكرين اليهود اللي هون يعني في مجدل عينك فوقنا هلا يعني هذا كمان اصلهم يعني هون بعرفش الصراحه هي كل واحد وشو حابب يصدق بس بتصور لو يعني بتمنى لو بنفع نعيش كلنا عرب ويهود دوله واحده ونكون عايشين بسلام والكل متقبل الكل وتكون المناصب مقسمه بين العرب واليهود عن جد يا ريت بس بعرفش قديش هذا الشيء واقع אז אני בעצם רוצה לקחת אתכם שנייה לאיזה מסע יחד איתי, לבניין כלל, ותדמיינו שנכנסתם, עליתם, לקחתם מעלית לקומה 14, אחרי שעברתם שם את פקידת הקבלה החייכנית של המרכז תפילה של הנוצרים האוונגליסטים, אתם בעצם מגיעים לנוף שנמצא בחוץ, ואנחנו מסתכלים החוצה. עכשיו, יהיו כאלה מביניכם שהסתכלו, ואתה ישר יגידו, טוב, פה אני רואה את בית המשפט העליון, את בית אליאנס, את השוק, אבל לא על זה אני רוצה שנייה שנסתכל. אני רוצה שנעשה איזה תרגיל קצר, ושכולם עכשיו ישימו על העיניים שלהם את מה שאנחנו קוראים לו את פילטר הגגות. כן? תסתכלו עכשיו רק על המישור של הגגות. כן? ותבין, בואו נסתכל שנייה ונבין מה אנחנו רואים שם. באיזשהו מקום, ברגע שמסתכלים עכשיו רק על גגות, אנחנו רואים שאנחנו רואים שם באיזשהו מקום מדבר. זה מרחב בלי חיים. זה מרחב נטול יצירתיות. זה מקום שאולי פה ושם אתם תראו איזה נווה גג ירוק, אבל באיזשהו מקום יש שם מרחב שאתה אומר, איך יכול להיות? כן? בסופו של דבר, המשאב אולי אחד מהכי מרכזיים שיש לנו בכל עיר, מרכז עיר מצטופפת, זה השטח מתחת לשמיים. ואנחנו לא עושים בזה שום שימוש כאן. כמעט ולא. במוסללה אנחנו באמת פיתחנו איזו תפיסה שאומרת שאת השטחי מרחב, השטחים הלא מנוצלים האלה, כן, שאנחנו קוראים להם ה-No Man's Land, שטחי ההפקר, המרחב הזה שבעצם שום קהילה לא לוקחת עליו אחריות, התפקיד שלנו, בעצם זה המקום שיש לנו את הפוטנציאל הכי פשוט והכי קל, בגלל שאף אחד אחר לא טוען לבעלות עליהם או לא מבקש אותם לעצמו, זה המקום שאולי דווקא בו יש לנו את ההזדמנות הכי גדולה להפוך אותם למה שאנחנו קוראים לו All Man's Land. וזה בעצם אולי הטרנספורמציה, שזה נשמע אולי הכי מאתגר לקחת שטח בעיר וזה, אבל כשאתה לוקח שטח הפקר, בדרך כלל יהיה הרבה יותר פשוט. אתה לא לוקח משהו שייך למישהו אחר, אתה לוקח שטח שהוא בעיניימי. ועכשיו אני מזמין אתכם בעצם לרדת איתי, או בעצם לפני שאנחנו יורדים, אני רוצה שנייה ש... נלך קצת צפונה, לקבל השראה מאמן שאני חושב שהוא אחד מהאמנים הכי גדולים שפעלו בעשרות שנים האחרונות, לפרידנסראי חודנסווסר. תחיל לתת לי מחיאות כפיים רק על זה שאני אומר בשם הזה. שהוא באמת היה ויז'יונרי וצייר מדהים, והוא טבע גם כמה משפטים שלוקחים אותנו המון, המון קדימה, שהוא אמר, ובאנגלית זה, הוא אמר, All what is white in winter must be green in summer. או בתרגום לעברית, זה כל מה שירוק, או כל מה שרטוב בחורף, כן, אצלנו אין יותר מדי white, כל מה שרטוב בחורף צריך להיות צהוב או ירוק בקיץ. ועכשיו אני בעצם מזמין אתכם לרדת איתי באותו מקום, מהקומה 14, אנחנו נרד כמה קומות למטה לגג של המרכז המסחרי. ב-2014, כשהתחלנו לפעול שם, זה היה הגג. בעצם מדובר בשני דונם, במרכז העיר, שחוץ מאנשי המסגנים של הבניין, אף אחד לא הגיע אליו. לקח לנו משהו כמו 4 שנים, שאנחנו בעצם כבר עובדים שם, והיום המקום נראה ככה. כמה מכם כבר היו שם? תרימו ידיים. אז אני הולך הביתה, זהו, סיימתי. נראה לי שזה אולי כבר, זה כבר מראה משהו, כן? כי בניין כלל מתוך זה שבעצם זה אולי המקום הכי זנוח בירושלים, הופך לאט לאט למקום שאנשים מגיעים אליו לקבל השראה, כן?
זה אולי תחילתו של סימון, וזה משהו שקרה בארבע שנים, זה ממש זמן קצר. איך הדבר הזה קרה, כן? ואולי זאת אולי מילת המפתח, זה קרה בזכות קהילה. ואתם רואים פה את החברים, וגם זה רק חלק מהחברים, יש עוד חברים שלא יכלו להגיע באותו יום, אבל אתם רואים את החבר'ה, את האנשים המופרעים האלה, שבעצם אמרו, אנחנו הולכים, כן, אולי זה דומה קצת לחלוצים שיצאו לייבש ביצות, אז זה החלוצים שיצאו להפריח גגות, שזה בעצם החלוציות של העיר היום. וזה לא היה יכול לקרות, אם זה לא היה בתוך מחויבות של קהילה, כי זה לא קורה בגלל כסף, וזה בטח לא קורה בגלל תהילה או... זה באמת קורה בגלל שאנחנו בעצם מנסים ליצור שם את המרכז שיחזיק אותנו בתוך העיר, בתוך ירושלים, כולנו תושבי ירושלים שבעצם מגיעים למקום הזה דבר ראשון כי זה אכפת לנו וכי זה משפיע על החיים שלנו. עכשיו קצת מה אנחנו בעצם עושים שם, קיבלנו שם שטח נדלני די מטורף, 2 דונם, 300 מטר בתוך הבניין, זה אמנם לא נחשב אז כשקיבלנו את זה, זה היה כולם אמרו לנו מה תעשו שם בחור של הקר, היום זה קצת, אנשים מסתכלים על זה קצת אחרת, אבל המודל שאנחנו מנסים לפתח הוא, אני חושב שזה בעצם, דבר ראשון זה להמציא סוג חדש של שטח ציבורי, כן? מרחב ציבורי חדש שמחזיקה אותו קהילה, זה אומר שכל אחד מכם עכשיו יכול לנסוע לשם עכשיו, לעלות לגג, להכין עצמו כוס קפה מהעשבים שגדלים בגג, ופשוט לפתוח מחשב, לפגוש חברים, זה באמת מרחב ציבורי, וזה משמש את כל מי שבא למרכז המסחרי, וזה כבר סיבת משיכה אחת מה, בוא נגיד, המנוע המרכזי שישנה את בניין כלל. מעבר לזה, אנחנו עושים שם אירועים, כן? פה אתם רואים את כנס אדמאי שנערך שם, יכול להיות שחלק מכם נפגוש שבוע הבא בכנס המתכננים, שזה בעצם כנס של 700 איש, שאנחנו מערכים בבניין כלל, אולי הכנס הכי גדול שהצלחנו עד היום להביא לשם. אבל לא רק אירועים גדולים, אנחנו עושים גם אירועים קטנים, וכל דבר שיגרום לאנשים להגיע לבניין, כן? וזה לשנות תודעתית את זה שבניין כלל, מי שמכיר את הסיפור שלו, היה אמור להיות הלב הפועם של ירושלים. כן? זה בעצם הפעמה על ידי תרבות, כמו שדיברו על זה בהרבה מהמושבים הקודמים. עכשיו, המודל שלנו כמובן מתחיל בזה שדבר ראשון, חיבור, כן? יש לנו, תכף נרחיב מה המודל, אבל דבר ראשון זה אומר שאנחנו לא יכולים ליצור מודל אם הוא לא מתעסק בכל הרבדים של החיבור, כן? שזה אומר חיבור בין אדם לעצמו, חיבור בין אדם לקהילתו, וחיבור בין אדם לסביבתו. מה זה אומר? זה אומר שבאיזשהו מקום, דבר ראשון, אנחנו ממשיכים במסורת שמוסללה קמה סביבה, שזה להתעסק באומנות ציבורית שמשפיעה על המרחב הציבורי ויוצרת מרחבים ציבוריים. פה אתם יכולים לראות את החורשה שהקמנו בכיכר ציון, חורשה שהגיעה לשם למשך 3 שבועות, התארכה שם, שינתה את העיר במשך 3 שבועות, באמת התדר של העיר השתנה, ואחרי זה שהסתיים הפרויקט הזה, כל החורשה הזאת עלתה, ותמיד שואלים אותי איך זה עלה, זה עלה עם הנוף, וזה עלה חזרה, ועכשיו זה החורשה מניבת פירות שלנו כל השנה בבניין כלל. אז באמת האומנות הציבורית אולי זה תפר שמחבר, אבל מעבר לזה יש לנו היום 5 מרכזי תוכן, שכל אחד מהם בעצם מרחיב את העיסוק שלנו, את המחקר, את המעבדה הזאת שאנחנו מפתחים. המודל של כולם היה בעצם הנגריה הקהילתית, שאותה הקמנו כבר במוסררה, והבסיס שיש רכז, סביבו יש מורים, יש... מתנדבים, המקום מציע קורסים, המקום מציע מספר שירותים, וזה בעצם עסק חברתי לכל דבר, שיש לו את ההכנסות שלו, והשאיפה שלו זה להיות עצמאית כלכלית, וזה מה שבעצם מאפשר לנו להתקיים. כך שהיום מלבד הסדנה שבה אתם יכולים לבוא ולבנות, החל משרפרף ועד עוד, כמו שאתם רואים פה, יש לנו עכשיו עוד 4 מרכזים נוספים שהקמנו על הגג של בניין כלל, אחד מהם זה אדמאי, אותו מובילה דפנה ילון, שבעצם זה מרחב שאומר שאם אנחנו מתעסקים באמירה הזאת שהגגות הם האדמה החדשה של העיר, ואנחנו צריכים ללמוד את האדמה הזאת, אז אנחנו צריכים בעצם להבין מה זאת האדמה הזאת. והאדמה הזאת זה בעצם משהו שאנחנו הופרדנו ממנו, כן? אנחנו כבר חיים בעיר רובנו, אנחנו חיים על אספלט, אנחנו רק מפנטזים שיום אחד תהיה לנו אדמה. וחשוב לנו מאוד להבין שהאדמה זה חומר חי, זה חומר נושם, זה חומר שאפשר לבנות איתו בתים, גם היום, זה לא רק היפים בצפון, או יש איזה מיתוס שלם, שאנחנו בעצם מנסים להפריך אותו דרך המרכז והעבודה של מרכז האדמאי. המרכז השני זה כמובן גג עדן, שאני רואה שקפץ פה להיות עדן גג, אבל זה אותו דבר. זה בעצם המטרה שלנו, זה להגיד שכל גג יכול להפוך לגן עדן. וזה לאט לאט באמת מוכיח את עצמו שם, כשאנשים מגיעים למרכז, ופשוט מרגישים איזה תדר מסוים ששורה במקום, בלי שדיברנו איתם ובלי שאמרנו, ואחרי זה אומרים, אחלה, הרגשתי משהו, אני רוצה לקחת את זה אליי, הביתה, למרפסת, לחצר, לגג, לאן שרק אפשר.
יוסי עוד מוביל את מרכז פרופוליס אצלנו, מרכז שמתעסק בדבוראות בשיטה הביודינמית, מאוד רלוונטי לערים. למה? כי בערים כמו הדבורים נכחדות בכל מקום, אבל הערים יכולות לשמש להם מקום מפלט, כי אנחנו לא מרססים את הפרחים שלנו, והעירייה שותלת המון פרחים, יש להם המון ממה להזין את עצמם. אבל מעבר לזה, אנחנו צריכים לזכור שהדבורים הם מורים שלנו. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו אולי בונים ערים 5,000 שנה, הם בונות את העיר שלהם כמה מיליוני שנים. יש לנו כל כך הרבה מה ללמוד מאלטרואיזם, ואנחנו כל הזמן מחפשים איך לשתף. הם הרי כל היום מתעסקות בלשתף. אז המורים הם המורות שלנו, ובמיוחד בעיר כמו ירושלים, שהפחד מהאחר הוא פחד משתה, כן? אני מפחד מהחרדי ומפחד מהערבי, וכל מי שהוא לא דומה לי. אבל הדבורים שאחרי 20 דקות מחיה מפחידה ועוקצת, הופכת להיות חיה שילדים מחזיקים אותה בידיים, היא באמת מורה מדהימה. המרכז הבא זה באמת המרכז לגוף, כי הם אמרנו שאנחנו צריכים לדעת להיות, כן, אמורים לי כבר לסיים, מרכז פריזמה שמתעסק בחיבור בין, באמת שלנו עם עצמנו, אחד עם השני. ובסופו של דבר, מה שנוצרת כאן זה מעבדה יצירתית להתחדשות עירונית בת קיימה. עכשיו, לאן הדבר הזה בעצם שואף? דבר ראשון, אם אנחנו מבינים שבניין כלל היה מיועד להיות הלב הפועם של ירושלים, תנחשו מה יקרה שנצליח להפעים אותו מחדש, אבל באופן אחר, באופן מקיים, באופן בר קיימה. וזה בעצם אחת מהשאיפות שלנו, ליצור מודל. כי אנחנו יודעים שברגע שנוצר את המודל, אתה יכול אחרי זה לשכפל אותו בכל מרחב אחר, כן? אפילו פרקטל ממנו, אפילו חלק ממנו, תיקחו רק את המרכז הזה או האחר, או את כמה תחברות, אבל המודלים האלה, מודלים שאחרי זה משוכפלים, וכבר עכשיו יש כבר הדים לשכפול הזה. אבל מעבר לזה, כן? התפיסה הזאת היא שגג יכול להיות נקודת מפתח, כן? נקודה שדרכה אתה ממציא מחדש בניין, או יוצר קהילה סביבו. זאת נקודת מפתח, ותדמיינו מה יקרה בעצם, בוא נגיד שאם עוד 20 שנה מעכשיו, כן? אנחנו עכשיו, זה עכשיו גג מניו יורק, אבל אם עוד 20 שנה עכשיו מעכשיו, יהיו 80 גגות שסביבם התבססו קהילות בירושלים, כן? בדומה מאוד לתהליך שקרה עם גינות קהילתיות, כן? זה יהיה טרנספורמציה מדהימה. אבל עכשיו בוא ניקח את זה עוד קצת יותר רחוק, כן? אנחנו הרי יודעים, בסדר, הגג הזה יכול להיות ירוק ומדהים, אבל מה יקרה באמת אם זה יהיה בקנה מידה מדהים? של כל העיר, כן? אז עכשיו אנחנו קחו שנייה עוד פעם, הרבה יותר רחוק, כשאתם נכנסים עכשיו לתוך המכונית האוטונומית מעופפת שלכם, ואתם מתחילים לעוף מעל העיר, ואז אנחנו חוזרים עוד פעם למשפט של הונדרטווסר, שהוא בעצם גם אמר עוד משפט נוסף, שכשממבט הציפור, כל מה שאנחנו צריכים לראות זה רק ירוק. ולמה? כי יש לנו את כל הטכנולוגיה היום בשביל שזה יקרה. זה כבר קורה במקומות מסוימים בעולם, שהעיר משתלבת עם הירוק ועם השימושים של האדם, והוורטיקלי, שזה המימד שאנחנו צריכים, משתלב עם ההוריזונטלי. זה יכול לקרות, כי הטכנולוגיה כבר קיימת, בניגוד למכונית המעופפת או למכונית האוטונומית, כל הטכנולוגיה, ואולי בעניין כלל זה ההוכחה לכך, כבר קיימת. זה רק בידיים שלנו לעשות את השינוי. תודה רבה לכם. מרביתנו, כמי שעוברים מערכות חינוך ישראליות, אנחנו גדלים באופן שמבנה את האמונה שמדינת לאום יהודית הומוגנית היא בעצם צורך קיומי הכרחי. התחלתי להטיל פיקפוק בדבר הזה, מתוך ההנחה שהשיבה היא דבר נוכח, והיא דבר שיהיה. הצורך לדמיין ולחשוב על מה יהיה המקום של קיום יהודי במרחב הזה לאחר השיבה, כי השיבה תקרה, הוא קריטי. איך אתה כבר בטוח ששיבה תקרה? אני חושב שההבנה שבשיח הישראלי שנע סביב נקודת הזמן של 67, היא שוכחת את המקום שתופסת בתודעה הפלסטינית 48 בתור נקודת זמן, אולי מרכזית הרבה יותר. כן? הרגע הזה שבו ילידי הארץ הזאת גורשו ממנה, לא הורשו לחזור אליה. הם בעצם יחזרו כמה מיליונים של פליטים פלסטינים, והמאזן הדמוגרפי ישתנה, אבל זאת אומרת, לא תהיה מדינה יהודית. נכון, לצורך העניין אנחנו צריכים להתחיל לחשוב על מסגרות שהן לא סביב המושג של רוב. מראה הנחה היא שאנחנו לא נהיה רוב, שיהודים לא יעברו רוב במרחב. שזו הנחה סבירה, והנחה שמתרחשת כרגע. כלומר, הרוב הזה נשמר אך ורק על ידי קיום לא דמוקרטי במרחב, על ידי זה שאין שוויון במרחב. עכשיו צריך לחשוב, וזה נראה לי האתגר הגדול,
למה, איך אפשר לחשוב קיום שהוא לא רוב כקיום שיש לו זכות? ואיזה נגיד עוד אתגרים קיימים שקשורים לשיבה הפלסטינית? אוקיי, כלומר, הגירה בדרך כלל עשויה להוביל למצב שבו הגירה מוטלת על אזורים מסוימים, בדרך כלל אזורים מוחלשים מבחינה כלכלית, קבוצות אתניות שהן מוחלשות מבחינה כלכלית וחברתית, ובדרך כלל המעמסה נופלת עליהם, ולכן התכנון של השיבה צריך לקחת בחשבון גם את הדברים האלה. מה היית אומר לישראלים שמתנגדים לשיבה? הדבר הראשון שצריך לחשוב זה לנסות להעתיק את השיבה ממקור של פחד. כן, אנחנו, כשאומרים לישראלים היום שיבה, זה מפחיד בגלל שנתפס כסוף הקיום היהודי. ואפשר לחשוב את זה בדיוק הפוך, אפשר לחשוב את השיבה כהזדמנות, לחשוב את זה בתור אופציה לייצר מצב שבו אין פריבילגיות לקבוצה אחת, שזה צריך להגיד קבוצה יהודית אשכנזית, תוך המסגרת הזאת. איך השיבה מאפשרת לפרק את מבנה השליטה שקיים כיום במדינת ישראל. וזה אינטרס שהוא גם יהודי. אני חושב שזה אינטרס של יהודי, בוודאי של קבוצות מוחלשות בתוך אוכלוסייה היהודית. בספרו קהילות מדומיינות, מתאר בנדיקט אנדרסון את קברי החייל האלמוני כסמל רב עוצמה של הלאומיות המודרנית. גם אצלנו, הזיכרון והשכול בשירות האתוס הישראלי. בתי העלמין הצבאיים שמתמלאים בעשרות אלפי מבקרים, מהווים כהן בתי כנסת של הישראליות. אך תרבות השכול שתמיד הייתה מדורת השבט, נסדקה בשנים האחרונות. עם השנים אתה חייב להתמודד לבד, ומאותם ציוו לנו את החיים, אנחנו חייבים לשרוד ולהמשיך לחיות כמה שיותר. ציוו לנו את החיים, מה אתה מקשה אם ציוו לנו את החיים? הם היו שמחים היום לחיות איתנו, ואנחנו לא רצינו את זה. רק מישהו עשה טעות, אז תבואו תבקשו סליחה. נמאס מהקלישאות האלה, מה אתם רוצים לנקות את המצפון שלכם שאתם אומרים, הם במותם ציוו לנו את החיים? דמם שנשפך על רגבי האדמה, מרווה את הארץ ומאפשר לה להפוך למה שהיא, גם פורח ומסגשג. הייתה לי אכזבה מאוד מאוד גדולה מיום הזיכרון. מה שאני זוכרת ממנו זה שהופכים אותו למפגן פוליטי באיזשהו צורה. שר הביטחון כותב לי איזה איגרת מטומטמת שאני צריכה לשמוח שהבן שלי מצטרף לחללי צה"ל בתור גיבור. הבן שלי לא היה גיבור, הוא היה איש מילואים שעשה את מחויבותו. ורוב הנופלים, אני רוצה להגיד לך, הם לא גיבורים. גם פרופסור יגיל לוי מתאר בספרו היררכיית המוות תיאוריה חתרנית ומרתקת על שינויים שחלו בתיעדוף מחיר הדמים שהחברה הישראלית מוכנה לשלם בעימותים צבאיים. שלום לכם וערב טוב, אנחנו פותחים עם חקירת התאונה הטרגית בדרום. מסוק קוברה של חיל האוויר התרסק בלילה סמוך לקיבוץ רבדים, שני טייסיו נהרגו. הם נהרגו בגלל כשל טכני, הרוטור האחורי נשבר והתנתק. כשקורה לך אסון כזה, אתה בעצם, כל העולם נסבע בשחור. בלב פנימה, כשאני לבד, אף אחד לא רואה אותי. זה כבר עצב, זה כבר מחלה כרונית. הלב כבר שבור לנצח. חלק מהשינוי שחל בתרבות השכול הוא הופעתם של טקסי זיכרון אלטרנטיביים, שמפרקים את הקשר הגורדי בין השכול ללאומיות. אני הרבה שנים, המון המון שנים לא הלכתי לטקסי יום זיכרון קונבנציונליים, ממלכתיים, כי הם מאוד הכעיסו אותי ולא מצאתי אותה, את עצמי שם. גרמו לי זרות וניכור. ולפני 5 שנים הגעתי לטקס של לוחמים לשלום, ופתאום משהו נפתח, הרגשתי בית, הרגשתי שיש מקום, שיש בו ערכים שאני מאמין בהם, כי זה טקס שבאמת מנסה לא רק להתרכז במתים, אלא גם להסתכל קדימה ולדבר על מה הטוב לחיים. קיומו של טקס יום הזיכרון המשותף
עוררת מחאת ארגוני הימין הקיצוני ששלחו את עתודת המפגינים שלהם למשמרת מחאה קולנית מחוץ לאולם. הם נורא מצחיקים אותי, כי האולם פה מלא, מלא אנשים שאיבדו את יקיריהם, אז מי מבזה את זכר הנופלים? אלה שאהבו אותם וגידלו אותם וגדלו איתם שבישבים בפנים, או הם ש... אני לא בטוחה אם יש להם מישהו שנפל, אני מקווה בשבילם שלא. האנשים האלו הם שמביאים את המלחמה, הם שכן רוצים את המלחמה ובכלל לא מכבדים את המשפחות השקולות. אני אסיר לשעבר, גם לי עליי אמרו טרוריסטי. בבית משפט הייתי בגיל 14. ובצד הפלסטיני מסתכלים על זה כגיבורים. בדיוק כמו בצד הישראלי שיש להם את הגיבורים של הארגונים שהיו בתקופת הבריטים. הקמתן של עמותות פרטיות לתמיכה במשפחות השכולות מלמדת על הפער העצום בין הקתרזיס הלאומי לבין שגרת האבל היומיומית שהמשפחות חוות. אם לפני 50 שנה אני, התפיסת השכול הייתה לאימא או אלמנה שנפל לה קרוב, היא הולכת עם בגדים שחורים מכף רגל עד ראש, הולכת חפויית ראש ואין לה חיים, נגמרו לה חיים מהרגע שהבן שלה נפל. העמותה שלנו מחוללת שינוי בכל תפיסת השכול. הרע מכל קרה, אבל תצאי מהבית. את ראויה לצאת מהבית. את ראויה לחיות. אם אני אלך למקום שאין שם אנשים עם השכול, אז אני גם מסתכלים עליי כל הזמן. אני רואה איך אנשים עוקבים אחרי כל דבר. זה פשוט לא נוח. מערב פסח, לקראת פסח, יש ירידה דאון כזה שנכנס למשפחה, שהסי שלו הוא ביום העצמאות. במדינה הזאת הם חושבים שביום הזיכרון הם עשו לנו משהו גדול. לא, הם לא עשו, הם עוד לא ביקשו. אני עוד לא שמעתי את המילה סליחה מאף אחד. אני רק שמעתי איזה גיבורים. איזה גיבורים? מה אתם עושים זילות במילה גיבורים? תהליכי השינוי בשיח המשפחות השכולות מלמדים דווקא על התבגרותה של החברה הישראלית. הטקסים, המשפטים מלאי הפאתוס, מתחי הכבוד, כולם חדלו מזמן למלא את החלל העצום שנפער בחייהן. ובכלל, כדאי היה שכחברה ניתן מקום לשיח האישי הממושטר תדיר על ידי ההיבריס הלאומי.